שתיים, brain, אין יותר מדי שינויים, בעלת מהירות, כמה חיתוכים סגורים. עצים מהסלע, רבם ושמאל זיגזגים חלקים ישר סלעה וימין על המדרגה מנוח, מנוחה, שמאלה עכשיו אינסייד משתמש בחשמל כדי להחזיר את המהירות פייס נומה להוציא אנרגיה לשמור את האנרגיה למחר לא משנה מתי ומסלול הזה נעיף את הידיים פה מזמן מה זה? יש פה שינוי זה לפייס עם החשמל